אז זהו, קיבלתם מפתחות לבניין חדש, התארגנתם לבד בית, ואתם מלאי התרגשות. אבל אז מתחילים לצוץ על ליקויים הקטנים, ופתאום הקבלן שהבטיח שיש שם בשבילכם פשוט נעלם. דממה. במדריך הזה אנחנו הולכים לפרק צעד אחרי צעד, מה בדיוק עושים כדי להפוך את התסכול הזה לכוח פעולה יעיל. וזו, אתם יודעים, תחושה שכל כך הרבה ועדי בתים מכירים. ההודעה בוואטסאפ נשלחה, אפילו נקראה, אבל אין שום תגובה. וההרגשה הזאת שנשארתם לבד במערכה היא פשוט נוראית. אבל מה שחשוב להבין זה שזה לא סוף הסיפור. למעשה, זאת בדיוק נקודת הפתיחה לפעולה נכונה ומסודרת. אוקיי, אז לפני שרצים לשום מקום, לפני שמרימים טלפון אחד, חייבים להבין את כללי המשחק. והכלל הכי חשוב, זה שנותן לבד את כל הכוח שלו, הוא מסגרת זמן חוקית שנקראת תקופת הבדק. זה הבסיס להכל. וכאן, שימו לב, מסתתרת אחת הטעויות הכי גדולות שוועדי בתים עושים. המון אנשים חושבים שתקופת הבדק מתחילה לתקתק בנפרד לכל דייר. אבל לא. החוק מאוד ברור בעניין הזה. השעון הוא משותף לכל הבניין, והוא מתחיל לפעול ברגע שהדייר הראשון בבניין קיבל את המפתח שלו. הנקודה הזאת היא פשוט קריטית, היא יכולה להיות ההבדל בין לקבל תיקון בחינם, לבין לשלם עליו מהכיס. תראו כמה זה מעניין. החוק מבין שלא כל הרכיבים בבניין שווים, ולכן הוא קובע תחושות אחריות שונות. למשל, על איתום הגג, יש לכם 4 שנים שלמות לדרוש תיקונים, אבל על המעלית, רק 2. ועל הטיח והצבע בחדר המדרגות, 1 שנה בלבד. לכן, זה כל כך חשוב לנהל מעקב מדויק אחרי התאריכים האלה. זה המפתח לדרישת אחריות יעילה. טוב, ועכשיו אנחנו מגיעים לצעד, ואני לא מגזים, הכי חשוב בכל התהליך כולו, כזה שאסור, פשוט אסור, לדלג עליו. שליחת מכתב התראה רשמי. וחשוב להדגיש, זו לא המלצה, זו לא סתם פורמליות, זה תנאי משפטי בסיסי כדי שתוכלו בכלל להמשיך הלאה. והמבנה הזה הוא לא מקרי. הוא בעצם מתוכנן כדי לנטרל מראש את טענת ההגנה מספר 1 של קבלנים, שהיא, אף אחד לא נתן לנו הזדמנות סבירה לתקן. אז מה עושים? מתחילים בפירוט מדויק של כל ליקוי, מציינים מתי הוא התגלה, דורשים תשובה בכתב תוך 14 יום, ודורשים לוח זמנים ברור לתיקונים. כל שלב כזה בונה לכם באופן שיטתי תיק משפטי חזק. וכאן רואים שחור על גבי לבן, למה איך ששולחים את המכתב חשוב לא פחות ממה שכתוב בו. דואר רשום עם אישור מסירה, זה מסמך רשמי. זו ראייה משפטית שתופסת בבית משפט. שיחת טלפון, הודעת וואטסאפ, מבחינה משפטית זה אוויר, סתם שיחה שלא מתועדת. ובואו ניקח דוגמה אמיתית מהשטח. ועד בית בירושלים במשך שבועות שלמים שלח הודעות וואטסאפ, ופשוט זכה להתעלמות מוחלטת. ואז הם שלחו מכתב רשום אחד, ותוך 10 ימים הם קיבלו גם תגובה וגם תוכנית עבודה מסודרת. הפורמליות הזאת היא לא בירוקרטיה, היא פשוט כוח. אז מה קורה אם שלחתם מכתב כמו שצריך, עברו 30 יום, ועדיין כלום? דממה מוחלטת מהצד של הקבלן? פה לא מתייאשים. כאן עוברים לשלב הבא, שלב שאנחנו קוראים לו הסלמה מבוקרת, ויש לכם כלים חזקים מאוד בארסנל. הכלי הראשון שלכם, והוא כלי מצוין, הוא פנייה לרשם הקבלנים. זה בחינם, זה פותח הליך משפטי נגד הקבלן, וזה מפעיל עליו לחץ במקום שהכי כואב לו, ברישיון שלו. זהו מנוף לחץ סופר אפקטיבי. הכלי הבא בארסנל שלכם הוא המפקח על הבתים המשותפים. תחשבו על זה כמו בית משפט, אבל זה גוף שמתמחה בדיוק בסכסוכים האלה. יש לו סמכות לתת פסק דין שמחייב את הקבלן לתקן, וההליך אצלו בדרך כלל הרבה יותר מהיר והרבה יותר זול מההליך משפטי רגיל. הטבלה הזאת מסכמת את זה יפה. פה אנחנו רואים את ההבדל המהותי בין שני הכלים. רשם הקבלנים, המטרה שלו היא להפעיל לחץ משמעתי, להעים על הרישיון, לעומת זאת, למפקח יש את הסמכות לתת פסק דין, ממש הוראה משפטית, שמחייבת את הקבלן לבצע את התיקום. והמספר הזה, 50,000 שקלים, הוא סוג של קו פרשת מים. אם הערכת הנזק של הליקויים עוברת את הסכום הזה, או חלילה, אם יש סכנה בטיחותית מיידית, זה השלב שבו כדאי מאוד להתייעץ עם עורך דין. אבל, וזה אבל חשוב, גם עורך הדין ישאל אתכם את אותה שאלה ראשונה. שלחתם מכתב התראה רשמי בדואר רשום? אוקיי, אז אחרי שעברנו על כל התהליך, בואו מזקק את הכל לכמה כללי אצבע פשוטים. הנה רשימת תעשה והאל תעשה שתשמש לכם כמצפן.
טוב, אז בואו נתחיל עם מה שחייבים לעשות. כל פעולה ברשימה הזאת, מתיעוד מסודר עם תמונות מתוארכות, דרך שמירת הכל בתיקייה דיגיטלית מסודרת, ועד כמובן שליחת המכתב הרשמי בדואר רשום, כל דבר כזה הוא עוד לבנה בבניית התיק החזק שלכם. פעולה מסודרת לפי השלבים האלה מגדילה דרמטית את הסיכוי לפתרון. ועכשיו, לחלק שלא פחות חשוב. מה אסור לעשות? לפעמים מה שלא עושים חשוב בדיוק כמו מה שכן עושים. כל טעות ברשימה הזאת, כמו להסתמך על שיחות טלפון, או לחכות עד הדקה ה-90 של תקופת הבדק, היא בעצם פרצה שהקבלן רק מחכה שתיתנו לו כדי להתחמק מאחריות. הימנעות מהמלכודות האלה פשוט שומרת את הכוח אצלכם. אז בסופו של דבר, תוכנית הפעולה נמצאת בידיים שלכם. המפתח להצלחה הוא לא לחכות שהבעיות יחמירו, אלא להיות מוכנים ולפעול באופן מסודר, מתועד ומקצועי מהרגע הראשון. הכינו את תיק התיעוד שלכם, ופשוט תזכרו, ועד בית מאורגן הוא ועד בית חזק.